השלמה. דון שמואל פלאג'י, רב מוסמך ואדם משכיל, צאצא למגורשי ספרד שהתיישבו במרוקו, ייסד בסוף המאה ה-16 את צי הקורסרים. קורסרים זה פיראטים של הסולטנות. בספינת הדגל שלו היה בית כנסת זעיר. למרות עיסוקו האלים, הקפיד הרב פלאג'י על קלה כחמורה, ונהג לומר תדיר כי הוא אינו מתפרנס מעיסוקו בשוד עוברי הימים. זה לשם שמיים. מייחסים לו גם המשפט הבא: אני נכנס חגור חרב אפילו לבית הכנסת, כי נדרתי נדר, לא אניח את חרבי זו מידי עד אשפיל את מלכות ספרד הרשעה וידרוס את גאוותה. כה ייתן לי השם וכה יוסיף. הוא פעל במרוקו ובתוניס, היה שגריר של שריף מרוקו באמסטרדם, פעל מתוך כוונה לגרום נזק ואובדן לכל אינטרס של ספרד ולנקום את פשעי האינקוויזיציה נגד אבותיו ונגד בני עמו. עשה ככל שביכולתו כדי לגבש ברית בין אומות מוסלמיות ונוצריות נגד הכתר הספרדי. כרב חובל פיליבסטר, שכחתי, מי יודע מה זה פיליבסטר? הוא הרבה לתקוף ערים ספרדיות, ובספינות הפיראטים בהם ניהל את התקפותיו, היה נוהג לבריח יהודים אנוסים לחופי מבטחים. הוא לחם נגד ספינות ספרדיות שחזרו עם סחורות מדרום אמריקה ושטו מול חופי מרוקו. הוא נהג להחרים את הסחורות ולהביאם להולנד. פעם נקלעה ספינתו לסערה וביקש מקלט בנמל האנגלי פליימות. שגריר ספרד בלונדון מיהר להאשימו בשוד ימי, אף שהיה בידו כתב חסות ממלך אנגליה, הצליח השגריר להביא למעצרו. אך בית המשפט הבריטי הכיר בו כפרי בטר, ושילח אותו לחופשי. לאחר מכן הוא שב לאמסטרדם, אך היה חולה וכולו. מאות אבלים נטלו חלק בלווייתו, כולל נסיך בית המלוכה ההולנדי שהיה ידידו האישי. תהלוכה מפוארת עם סוסים, מרכבות, גלים, העבירה את גופתו אל בית העלמין באודרקר שבאמסטרדם. תחת המצבה, הנושא טוב עם אלוהים ואדם. אחיו ירש אותו, עמד בעצמו בראש הצי של קורסרים ממרוקו. מעניין. טוב, לא כולם נכנעו ובחו אחרי גירוש ספרד. טוב, שאלות יותר פחות מעניינות של כיתות י"ב, למה צריך ללמוד גמרא? זה נראה לא רלוונטי עבורנו. מה רלוונטי? או, להיות פיראט, זה... זה רלוונטי. זאת אומרת, לא רלוונטי, כנראה, השאלה היא לגבי התוכן, או אולי לגבי הצורה. לגבי התוכן, אולי הוא חושב שהרבה נושאים שיש בגמרא, הם לא נוגעים לחיים שלנו. כמו אני עומד בבית, בחוץ, בעל הבית בפנים, מושיט ידו בפנים, בחוץ, יאללה, תשתוב, תושיט, תגמור, מה כל כך הרבה דיונים, מושיט, לא מושיט, כן, וכן הלאה. תשובה. הלימוד, יש לימוד של התוכן, יש לימוד צורני של הצורה. הנה חינמי.
לא רצינו לדעת רק את התוכן של הגמרא, אפשר היה לקרוא את הסיכום של הריב. מביא מחלוקת, א', ב', זה הנימוק, הלכה, מחלוקת, זה הנימוק, הלכה. ונגמר הנושא. תוך שנה, כנראה, היינו מסיימים את הריב על כל הגמרא, ויודעים את כל ההלכות, גם את המחלוקות, סברה בקצרה, וגמרנו. אילו רצינו לדעת יותר, כי מאז הריף היו כבר הרבה ראשונים, הרבה שיטות, הרבה בעיות חדשות, עוברים על הבית יוסף. בית יוסף, יש בעיה, שיטה כזאת עם הנימוקים, שיטה כזאת עם הנימוקים, הכרעה ונגמר. היינו גומרים בית יוסף תוך עוד שנה, שנתיים, שלוש, יודעים את הכל. אבל כל זה נקרא ידיעה. זה לא נקרא חוכמה. זה מוזכר גם בספר מוסר אביך. הבחנה, אני חושב, בין ידיעה וחוכמה, ושם שכחתי לי. משל להסביר. יש חייל, הוא תצפיתן, הוא רושם. טנק עבר בשעה 10:15, טנק אויב, צפון צפון מזרח. 11:15, ארבע חיילים עלו על הגבעה. הוא רושם את הכל. באמת, ידיעות, מסודרות, וכו'. בא קצין המודיעין, מציץ, אומר, מחר האויב תוקף בארבע וחצי, שמונה טנקים מכיוון צפון דרום. איפה זה כתוב? זה בגלל שיש לו חוכמה. החוכמה מאבדת את היתיות. משווה אותם, מקשה אחת על השנייה, מסיקה מסקנות. זה מה שנקרא חוכמה. גם ידיעה זה טוב. יש אדם, הוא ידען. יודע הרבה הלכות, יודע הרבה דברים בעולם, אבל אין לו חוכמה. הוא לא יודע להקשות, הוא לא יודע לתרץ, הוא לא יודע במיוחד לפתור בעיות חדשות. הוא רק יודע את הבעיות הישנות, לבעיות החדשות, הוא לא יודע לפתור. הרמב״ם אומר, מי שילמד חומש וילמד משנה תורה, תורה ומשנה תורה, הוא ידע כל ההלכות. ודאי. אז הרב עד מקשה עליו, מה פתאום, הראש מתרץ וכן על. כל ההלכות הישנות הוא ידע, אבל הוא לא ידע את החדשות. ויש הלכות חדשות. ראיתם פעם הלכות כשרות בגמרא, מסכת חולין, פרק כל הבשר, ודרך חמישה דפים. וספר תורת הבית לרשב"א, קילומטרים, ובשולחן ערוך קילומטרים. מאיפה הגרילו כל זה? הגרילו במטבח. כל השאלות האלה. אתה יש לו שאלה, אתה לא יכול לומר, השאלה הזאת היא לא בגמרא. בתיאבון, זמן יאכל. הוא רוצה לדעת אם זה כשר או לא. וכיוון שאנשים אוכלים, חייבים לאכול, ולא יכולים להיות עשירים ולזרוק הכל לפח, אז יש מיליונים של שאלות חדשות על כשרות שצריך לפתור. אי אפשר לומר אין שאלות חדשות. לא מדבר בימינו שיש שאלות חדשות, כי יש מדינה ויש צבא ויש אלקטרוניקה ויש... מה אין פה היום? אז מי שלומד רמב״ם, ריף, ראש, בית יוסף, הוא לא יודע לפתור שאלות חדשות. שמה תאמר? בסדר, שאלות חדשות, אני לא צריך לפתור, אני אשאל רבנים. אבל ישיבה זה לעשות רבנים. למה דווקא רבנים במובן שהוא מקבל משכורת כי הוא רב או רם? אלא שיהיה תלמיד חכם. תלמיד חכם זה אדם שיודע לפתור בעיות חדשות. המהר"ל אומר, לא זוכר איפה, תלמיד
זה לא מי שיודע כל מה שרבו אמר, אלא מי שדבר שרבו לא דיבר. למה? כי זה לא עמד על הפרק. ושואלים אותו, הוא עונה אותה תשובה שרבו היה עונה אם היו שואלים את רבו. מה שנקרא בעברית ידוע, ילל. ורבו, כמו רבו, ורבו, כרבו, רבו, רבו, ומקום משה רבינו. ומשה רבינו שלושה דברים החליט וכיוון דעתו לדעת עליון. הוא שבר את הלוחות, הוסיף יום לשלושה ימים, פרש מאשתו, החלטות מאוד חמורות וקשות, אבל הוא ידע שאם הוא ישאל את הקדוש ברוך הוא, זה מה שקדוש ברוך הוא יגיד. זה נצר לבלבל, להפריע לקדוש ברוך הוא, לשאול דברים שכולם יודעים, נו ודאי, זו הפשוטה, זו התשובה. ולכן, אדם לומד גמרא. זה לא משנה אם בגמרא, אני נצור שנגח את הפרה, ואני לא גר בגולן, ואני לא קאובוי, ואין לי שור, ואין לי פרה. זה לא משנה. זה כאילו חייל יגיד למפקד, מה עושים מחר? תרגיל לטפס על ההר. אבל במלחמה לא נטפס על ההר הזה. נטפס על ההר של האויב. אז אולי נתאמן על ההר של האויב. בואי נה, בואי נה, מתאמן, בואי נה, להפסיק בלבל במוח. אותו דבר, ההר הזה, ההר אחר. אתה לומד לטפס בהרים, אתה יודע לטפס על כל ההרים. זה לימוד גמרא, זה לטפס בהרים. יוצאים בבוקר עם חבלים וכאלה מקלות וברזל שתוקעים בקיר ומתחילים לטפס ולא יודעים לאן מטפסים ולא יודעים על איזה תהום ולא יודעים איפה נופלים. אתה מתחיל במילה ראשונה בגמרא, אתה לא יודע אחרי כמה מילים, יורים עליך מכל הכיוונים, וכוחותינו יורים על כוחותינו. וזהו, ככה זה בחיים. ולכן, לא מגמרא. בלימי, בלימי, מילים אחרות. יש חינוך אינפורמטיבי לתת לאדם אינפורמציה, מידע, ויש חינוך פורמטיבי, לעצב לאדם את דרך החשיבה. אינפורמטיבי, פורמטיבי. ודאי צריך את שניהם. הגמרא, זה לא רק אינפורמטיבי, זה פורמטיבי. יום אחד נתתי שיעור גמרא, ישבתי פה, זוכר, בבן אדם בחוץ לא יודע מי זה, הקשיב, הקשיב, אמר לי, נו. אמרתי, מה נו? נו, מה? מה אתה חושב? מה אני חושב? כן, דיברת על איזה נושא, מה אתה חושב? אמרתי, הרמב״ם אמר ככה, מריף אמר ככה, ואין לך דעה עצמית? אני מדי, אני דעה עצמית. וגם מה איזה נושא, לא יודע, מה שלא רלוונטי. אבל אנחנו לומדים לברר, לנתח, לקשות, לתרץ. שמה תאמר, אבל אני באמת לא רוצה לדעת לפסוק הלכות, אבל כל אחד פוסק הלכות מהבוקר עד הערב. הוא פוסק הלכות לגבי ילדים. קום, שב, רוצה סתירה, אולי שתי סתירות, תתנהג יפה. הוא פוסק הלכות של פיקוח נפש. אם הוא לא מתנהג יפה עם הילדים שלו, הוא הורג אותם, מחסל אותם. וגם כלפי אשתו, נותן להוראות, תעשי זה, למה זה לא נקי, למה מרק, המרק לא, מרק כן וזה. הוא פוסק הלכות, הוא עובד. אז הוא מנהל, יש לו ארבע עובדים. תעשה זה, אל תעשה, כן, לא, כן, לא. ומתי, כל אחד מכריע הכרעות, לא רק בנוגע לעצמו, גם נוגע לעצמו. הוא מכריע הרבה הכרעות. קל וחומר כלפי הזולת. אז הוא צריך שכל של תורה. שהשכל שלו, דומה לשכל של רבו, ורבו של רבו, עד משה רבינו, ומשה רבינו מסיני. אצל הגויים, זה באמת לא ככה. אנשים רבויי ידיעות. ברוך השם, טוב מאוד. אבל הם לא יודעים לחשוב. גם האוניברסיטאות בארץ. לומדים המון המון דברים. לא יודעים לחשוב. גם הפרופסורים. הרבה לא יודעים לחשוב. אז איך הוא נעשה פרופסור? יש לו קשרים פה, יש לו קשרים שם, וכו' וכו'. הרבה סטודנטים סיפרו לי
שאלתי שאלות פשוטות לפרופסור, הוא לא ידע לענות, הוא לא ידע. שאלתי אותו, הוא למד כימיה, פרופסור לכימיה, למה המלח ממיס את השלג? נכון, שופכים מלח? הוא לא ידע. נו באמת, כי זה לא בתוכנית. מה זה לא בתוכנית? כבר שמעת מישהו שהתוספות מקשה קושיה, הקשה רבינו תם, השברי, זה לא בתוכנית. מה זה לא בתוכנית? הכל בתוכנית. אתה לא יכול לומר זה, לא, וזה. אמנם כתוב, לא לשאול את הרב במסכת א', במסכת ב', הוא לא יודע לענות, הוא יתבייש. זה משהו אחר, אבל אי אפשר לומר זה לא בתוכנית. איפה התוכנית של הגמרא? מתחיל לדבר על נושא אחד, מסכת כתובות, גומר כל הזמן מסכת כתובות, זה דיבר על כל הנושאים, חוץ מכתובות. ומה זה משנה? מה זה משנה? נתפס לפרטים וקטנים. לכן, אם היה רק צריך לדעת ידיעות, תנחי נמי, עדיף, עריף, אמרנו, או הרמב״ם, מסודר בצורה אחרת. אבל זה כדי לדעת איך לחשוב, איך לפתור בעיות חדשות, איך לא להתבלבל בבעיות הישנות, מי שלא יודע את הסברה. הוא גם עלול לטעות, כמו שאחד הסביר לי, מרפסת במרפסת, גם יראה מזוזה במרפסת, מרפסת. אמרתי, אבל מה שכתוב בגמרא מרפסת, זה לא מה שנקרא היום מרפסת. זה מרפסת של הגמרא, זה כמו כזה עמודים, עמודים, יוונים, גגון. אז כל מה שהוא אמר זה הבל. הוא קרא מרפסת בשולחן ערוך, הוא לא יודע שזה לא אותה מרפסת. אם היה פותח את הגמרא, היה רואה, זה לא, זה מילה עם שני מובנים, וכולו. כן, מישהו רוצה שם מישהו, לא כל כך הרבה שאלות. אם יש כאן משפחה שיש לה בעיה עם נכון? לא, שישתמש בסברה שלו, למה? להבין, למה המלח, אתה לוקח מלח, שם על השלג, זה ממיס. למה זה ממיס? תשבור את הראש, תמציא סברה, תברר, תוכיח, עובדה שזה פועל. זה לא ידיעה שהוא למד בעל פה. המלח ממיס את השלג בגלל, זה לא פרופסור. זה סטודנט, הוא צריך לדעת בעל פה דברים. מי אומר שלא לומדים תנא? שליש מקרא, שליש משנה, שליש גמרא. אלא השח אומר, זה לא שליש שווה, זה שליש פרופורציונלי. כי התנא הוא קטן, המשנה הרבה יותר, והגמרא הרבה הרבה יותר. וזה שיטת הר"ן, וכך אומר השח, וככה למעשה פסקו. בוודאי שצריך גם משנה, גם מקרא, גם משנה, גם גמרא. בוודאי. אבל רוב הזמן זה הגמרא. מי עוד רצה לשאול? הרב, לפי מה שהרב הסביר, יש בעיה שאנשים לא יודעים לחשוב, ושגמרא, וגמרא ביום יכולה לפתור את הבעיה הזאת, אז לכאורה זה בעיה אוניברסלית, וגם גויים צריכים ללמוד תורה. כן, ככה החליטו בדרום קוריאה. דנו, למה היהודים כל כך חכמים? זאת אומרת, גם בזמן האחרון, לפני שבוע, התפרסם מחקר שהיהודים, האינטליגנציה שלהם היא יותר גבוהה מכל הדתות, מכל הזרמים, מכל השיטות וכו'. אז הם החליטו שצריכים ללמוד גמרא בדרום קוריאה. אבל זה לא הולך ככה. יש להם מה שנקרא ביידיש, הגוישניקוב, ראש של גוי. מה זה רוצה את זה, ראש של גוי, ללמד גמרא? זה בלתי אפשרי, מה זה? איך זה הסיפור? כן, הגוי אמר ליהודי, תלמד אותי גמרא.
כי אומרים שזה עושה חכם. לא, קודם יש השאלה שעל הגוי שאל את היהודי ברכבת, למה אתם היהודים כל כך חכמים? אמר, בגלל שאנחנו אוכלים גפילטה פיש. זה הכל, כן, זה הכל. שם יש איזה משהו, גפילטה פיש. יש לך בו גפילטה פיש, כן? אז אתה יכול לתת לי? מה? אני אתן לך מה שעושה אותי חכם. לא, תמכור לי. לא, תמכור זה משהו אחר. $1,000. $1,000 חתיכת דג. מה זה $1,000 חתיכת דג? זה בשביל להיות חכם. זה לא שווה $1,000. חושב, נותן $1,000, גפילטה פיש. הוא אומר, תראה, אני לא מרגיש יותר חכם. וגם הייתי יכול לעשות לדמי גפילטה פיש. נו, אתה רואה שאתה מתחיל להיות חכם? אז הוא רוצה ללמוד גמרא. אז הוא אומר לו, תראה, שני אנשים עובדים בניקוי ארובות. ונפלו מהארובה. אחד הפנים שלו שחורות, אחד הפנים שלו נקיות. מי יחץ את הפנים? זה שחור יחץ, השני לא. השחור, הוא רואה שהלבן לבן, הוא חושב שגם הוא לבן. אז הוא לא יחץ. הלבן רואה שזה שחור, חושב שהוא שחור, אז הלבן יחץ. בוא נשאל אותך עוד שאלה. שאנשים בארובה נפלו, אחד פנים שחורות ולבות, מי יחץ את הפנים? אמר, הלבן, לא יחץ, לא יחץ, לא נכון. הלבן יעשה ככה עם היד, יראה שזה נקי, אז הוא לא יחץ. שחור יעשה ככה, יראה שזה מלוכלך, נכון, זה נכון, נכון. טוב, שאלה שלישית. שאנשים בארובה ונפלו, ואחד שחור לבן, מי יחץ פנים? הלבן לא יחץ, לא. השחור יעשה ככה, יראה שזה שחור. הלבן יסתכל עליו, יחשוב שהוא גם שחור. השניים יחצו. שאלה רביעית. שני אנשים בארובה נפלו, וזה אז יחץ, השניים יחצו, לא. הלבן יעשה ככה, הוא לבן. והשחור, הוא יראה לבן, לא יחץ. טוב. שאלה חמישית. שני אנשים בארובה נפלו, מה לא יחצו? תגיד. שני אנשים נפלו למעלה מן הארובה. אתה חושב שאין להם מה לעשות בחיים ששברו את העצמות מאשר ללכת לחוץ פנים? הבנת? זה לא בשבילך לימוד גמרא. בסדר? טוב. כדי לשכנע אותו. טוב. יש עוד סיפור. עם הגוי. הוא אמר לו, תלמדתי גמרא. יש רב אחד. הוא לומד גמרא, כשבא מישהו לשאול שאלה, הוא סוגר את הגמרא, שם את המשקפיים לפנים, כדי לשמור את הדף, אחר כך הולך, יוצא משקפיים. כשבא מישהו שואל שאלה, הגמרא, אין משקפיים לפנים. אם אין משקפיים לפנים, כנראה מישהו לקח אותם. כנראה הוא לקח את המשקפיים. אבל מה פתאום שיקח את המשקפיים שלי? הרי יש לו משקפיים. אם הוא לא צריך משקפיים, אז למה תיקח משקפיים שלי? ואם יש לו משקפיים, אז למה זה? לא, נתחיל מהתחלה. אם המשקפיים לא פה, מישהו לקח. זה הוא. עכשיו, אנשים יש שני סוגים. עם משקפיים, בלי משקפיים. אם הוא לא ממושקף, אין שום סיבה שיקח. אם כן, סימן שהוא צורך משקפיים. אז אם הוא צורך משקפיים, אז למה הוא לקח את המשקפיים שלי? הוא לא רואה שזה משקפיים שלו? לא. כיוון שהוא לא חבש משקפיים, הוא לא ראה שזה לא המשקפיים שלו. ולכן הוא לקח את המשקפיים שלי. מכאן אני מסיק שמי שחובש משקפיים, ובאותו רגע אין לו משקפיים, הוא לא רואה טוב. והרי אני רואה טוב שאין פה משקפיים. סימן שהמשקפיים שלי עליי. אמר אביי, אמר לגוי, אתה מבין? זה לא בשבילך. ללמוד גמרא, זה לא. יש לו ראש של גוי, הוא לא יכול ללמוד. יש הרבה בדיחות כאלה, אפשר כל היום. כדי לחזור על הסברה.
כל פעם שאתה חוזר, אתה מבין יותר טוב את הסברה, יותר טוב את הסברה. לא אמרנו שהידיעה היא לא חשובה. ודאי שזאת הידיעה. הידיעה זה יראת שמיים ואמונה בשם שהכל קדוש. אבל אם הייתי רוצה לתמצת את הידיעה, הייתי מגיע לריף. הרוב זה הסברה. זהו. טוב, כולם ממשיכים ללמוד גמרא. אגב, הנוצרים ששרפו לנו את כל הספרים, תמיד הם שרפו בעיקר את הגמרות. וכששנו את היהודי, קראו לו היהודי התלמודי. שרפו לנו את הגמרות, החרימו את הגמרות. פעם שרפו את כל הגמרות של צרפת ואשכנז. המלך לואי התשיעי הצרפתי, המכונה לואי הקדוש. מדי, קדוש, אם הוא שורף גמרות, הוא קדוש. זה שליט שרופת אש של המהר"ם מרוטנבורג. וצנזרו לנו את הגמרות. כל מה שלא מצא חן ביניהם היה צריך למחוק. קודם מחקו את המילה תלמוד. הם לא אוהבים את המילה תלמוד. אז קוראים לזה גמרא. מה זה גמרא? גמרא הכוונה, למדנו, זה לא מתאים. לא רצו שנקרא לזה תלמוד. תלמוד בבלית, אני חושב, לא. טוב, נקרא לזה גמרא. עכשיו, כל מקום שכתוב, שכתוב מין, לא מצא חן ביניהם. ידעו שזה מדבר על הנוצרים. צריך לכתוב במקום זה אקום. נכתוב אקום. הצנזור הנוצרי הייתה לא רעה. כל מקום שכתוב מין, נכתוב אקום. בורא אקום מזונות. ככה יש גמרות. בורא אקום מזונות. ואחר כך הם הבינו, אנחנו אמרנו אקום, אמרנו עובדי כריסטוס ומרים. זה אקום. אז נודע להם. לא. להחזיר כל אקום למין. טוב. אז היה כתוב בגמרא הגיטין בהתחלה, מאקו צפונה, ממין צפונה, כי כתוב אקו. מה זה, הם לא שיגעו לנו את הראש עם אקו? כל הצנזורות האלה. אבל הם ידעו. זה שם נעוץ הכוח שלנו. מזה הם פחדו. שאר ספרים לא כל כך החמירו לשרוף. עכשיו ברוך השם שינסו לשרוף. רק תנסו. ונראה, יהיה מעניין מאוד אם ינסו. טוב, עד כאן.